אז סיפרתי לאלי על הפרויקט הזה, הוא מאוד התלהב ממנו. זה פרויקט, כי אני שמעתי על הפרויקטים כאן ב, ב, במכללה ומאוד אהבתי. יש כאן פרויקטים ערכיים חברתיים מדרגה ראשונה. בעיניי, הפרויקט הזה הוא, הוא ערכי ממדרגה ראשונה. שזה נערים שאנחנו פתחנו להם תיק אחד או יותר פליליים. אנחנו מכניסים אותם לשירות למען הקהילה, המשטרה מובילה את זה. שוטר עושה את ה... מארגן את הקבוצה הזאת. במשך... כמה חודשים, עד חצי שנה, הם עושים שירות למען הקהילה. בסוף הת... התקופה אנחנו סוגרים להם את התיקים הפליליים, אנחנו מחזירים אותם למעגל הנורמטיבי, אם זה ללימודים, גיוס, צה"ל, משטרה. יש דוגמאות מרגשות מאוד, ממש. שנה שעברה, מהרגע שהתחלנו, אני לא המצאתי את הפרויקט, זה פרויקט שאני מצאתי כשהגעתי לדרום, בעיר באר שבע, אבל המספרים היו נורא קטנים, וכשהגעתי להיות מפקד מחוז, ביקשתי שנעשה אותו בכל הדרום. ועכשיו שאני מפכ"ל ביקשתי שנעשה אותו בכל הארץ, ובאמת שנה שעברה עשינו, נכנסו לפרויקט 1,080 בני נוער. השנה קבעתי את המספר 2,000, אני רוצה כבר להגיע ל-2,000 בני נוער, ותבינו שאם אנחנו נמשיך בקצב הזה, בסך הכל יש לנו בכל שנה, נכנסים למעגל, למעגל הפשיעה, משהו שבין 7,000 ל-9,000 בני נוער חדשים, כן? אם אנחנו מצליחים, תרומתנו הצנועה כמשטרה, להכניס למעגל השיקום הזה אלפי בני נוער בכל שנה, תחשבו על ההשפעה לטווח הארוך על מדינת ישראל. מעבר ל... אני חושב שהפרויקט כאן הוא, הוא ציוני ערכי ממדרגה ראשונה.